אני רוצה להזמין את שני אבנשטיין, חברת ועד בויקימדיה ישראל ומתאמת הגלם שלנו, והיא תכף תסביר מה זה. ובסוף הפאנל הזה, לכל מי שירצה, יש שוב הפסקת קפה, אבל אחרי זה אנחנו עושים הדרכה איך עורכים בויקיפדיה, ומי שלא יודע מוזמן כמובן להישאר, זה יהיה בארבע וחצי. שלום לכולם, תודה לכל מי שהחזיק מעמד ונשאר עד עכשיו. היה פה יום גדוש ועמוס ומלא ומעורר מחשבה, אז אני שמחה להיות כאן, ואני רוצה לנצל רגע את ההזדמנות לפני שכולם מתפזרים להודות ליושב ראש שלנו, איציק, איפה? איציק מסתובב, אז להודות לאיציק אדרי ולהודות לדרור לין שהרגע דיבר, ולהודות לכן דודי שבלעדיהם הכנס הזה לא היה עולה, אז תודה להם. ואני מקווה שהבעיות הטכניות יפסיקו. יש פה איזשהו רעש נוראי. או, הבנתי למה הוא. מצוין. אוקיי, יותר טוב, נכון? אחלה. אז כמו שדרור אמר, קוראים לי שני אבנשטיין, ואני חברת הוועד המנהל של ויקימדיה ישראל למעלה משנה, ואני גם מתאמת מיזמי הגלם של ויקימדיה ישראל. אני בטוחה, מי פה יודע מה זה גלם? יפה, יש פה רוב. כמה ויקיפדים פה בקהל? כמה ויקימדים בקהל? יפה, אוקיי. כמה לא שמעו אותי בחיים מדברת על אאוטריץ' בכלל? יפה, אוקיי, נהדר. אז יש לנו למעלה לצפות, יש למעלה לצפות. אנחנו נקדיש את המושב האחרון הזה לספר לכם קצת, הציגו פה היום בעיה מאוד חמורה ורצינית ותקפנו אותה מכל מיני כיוונים, ואני רוצה קצת להציע בסשן האחרון, אני מאוד שמחה שזה הסשן המסכם, כי אני רוצה להציע קצת נקודת מבט אחרת או זווית אחרת שפחות דיברנו עליה היום, ולספר לכם על איך אנחנו משנים את העולם בכל אופן בעזרת שיתופי פעולה שאנחנו עושים עם מוסדות תרבות והשכלה. אז זה יהיה הסשן שלנו היום. יהיו שני אורחים נהדרים בסשן הזה חוץ ממני, דוקטור אליסון קופיצקי ממוזיאון ישראל, שתעלה ותדבר ותספר לכם קצת על המיזם שלנו, המשותף שלנו, ודרור לין שיציג את תחרות ויקיפדיה אוהבת את אתרי מורשת, כל זאת ועוד בהמשך. בינתיים, הבה נתחילה. אז אני רוצה להתחיל בכלל במבוא למיזמי וויקי. המשימה שלנו בוויקיפדיה, שכבר הוזכרה היום היטב, משימה שאפתנית, לספק ידע חופשי באיכות גבוהה, ידע אנציקלופדי, mind you, לכל בן אדם בעולם בשפה שלו. אז זה מאוד מאוד שאפתני, כאמור, ובעצם מה שאנחנו רוצים זה ידע חופשי. גם התרה דיברה על זה עכשיו בסשן האחרון, ואנחנו, חשוב לנו חופש, כן? חופש להשתמש במידע, ללמוד ולחקור אותו, לשנות אותו, לעשות לו עותוקים. כמובן, יש כללים לכל הדברים האלה. אלה הכללים, אלה, בוא נגיד, הדברים שמובילים אותנו תמיד בוויקיפדיה. מעניינת אותנו נקודת מבט ניטרלית. מעניין אותנו שאפשר יהיה לתעד כל דבר שאנחנו אומרים. מעניין אותנו מאוד שזה לא יהיה מחקר ראשוני. אבל אני הכי אוהבת את הכלל האחרון, ignore all rules, או לא לפחד לפרוץ את הגבולות ולעשות דברים. ובניגוד, נא לא לצלם אותי, תודה. בניגוד לכל התחזיות, ויקיפדיה, זה עובד. זה עובד כבר כמה וכמה שנים. ובאמת, גם כשג'ימי הקים את ג'ימי ווילס, זה שהתחיל את ויקיפדיה, כשהוא התחיל אותו, לא חשב ש זה יצליח עד שזה יגדל ויהפוך למה שזה הפך להיות האתר החמישי בגודלו בעולם. והדבר המדהים הוא, שאנחנו לא תמיד חושבים עליו, זה שהוא מתוחזק על ידי אנשים בשביל אנשים.
היינו, הוא נוצר על ידי הציבור הרחב, מתוחזק על ידי הציבור הרחב, והציבור הרחב הוא זה שגם תומך בו. כולם, מי פה לא ראה את הבנרים בוויקיפדיה שמזמינים לתרום? כולם ראו, נכון? פעם בשנה אנחנו פותחים את הבנרים האלה, מזמינים, היום זה כבר הולך לפי תוכנית כללית כזאת שאנחנו מכינים, תוכנית כלל עולמית, ברגע שמגיעים לגיוס הכספים שהצבנו לעצמנו בתור, מדד, אנחנו מפסיקים את הגיוס. ואני רוצה עכשיו לעשות קצת סדר במושגים, כי שמעתם שאת הכנס הזה היום ארגנה עמותת ויקימדיה ישראל, אבל אנשים קצת מתבלבלים בין קרן ויקימדיה לעמותת ויקימדיה ישראל לבין ויקיפדיה, זה הכל ככה איזשהו בליל. אז את ויקיפדיה כולם מכירים, ויקיפדיה היא מיזם. מי שלמעשה תומך במיזם הזה ועוזר לו להתקיים, זה קרן ויקימדיה עולמית, היא נמצאת בסן פרנסיסקו, יש כאן צילום של הסרברים שלנו ענקיים, אז אחד מהדברים שהקרן עושה זה למשל לתמוך בתשתית הטכנולוגית שצריך כדי להחזיק את האנציקלופדיה הזאת הענקית בעולם, וזה מה שהקרן עושה, וחוץ מזה היא תומכת בכל מיני מיזמי וויקי אחרים. כן, כן, יש עוד מיזמים חוץ מויקיפדיה, המוכר ביניהם הוא וויקי שיתוף, או בשמו האנגלי וויקי קומונס, שהוא בעצם המאגר שלנו של כל המדיה, זה מאגר שפתוח, כל התמונות בו, בעצם הוא מכיל את כל קבצי המדיה שלנו, את התמונות, את קבצי האודיו, את הסרטים וכו' וכו'. אז יש כל מיני מיזמים, וקרן ויקימדיה עולמית תומכת בכל המיזמים האלה. אנחנו לא ניכנס בדיוק למה זה אומר תומכת, אבל אחד הדברים שעוזרים לקרן ויקימדיה לעשות את העבודה, זה בעצם עמותות מקומיות שעוזרות פר מדינה בפעילות. אז ויקימדיה ישראל היא אחת משרשרת של עמותות מקומיות כאלה, וחלק ממה שאנחנו עושים זה לתמוך בכלל במיזמי תוכן חופשי, כמובן ספציפית בוויקימדיה, בוויקיפדיה ובמיזמי וויקי נוספים. אנחנו עושים את זה בכל מיני צורות, גם למשל בעזרת חקיקה, גם בעזרת כל מיני שיתופי פעולה שאנחנו עושים. ואמרתי שאני רוצה להעיר זווית חדשה היום בסשן הזה, ולדבר קצת על, באמת על הפתרון, או על מה אנחנו עושים בעמותת ויקימדיה ישראל, כדי לתקן את הפער הזה שבשבילו התכנסנו, שעליו התכנסנו לדבר היום. אז הדבר היפה והמדהים שאותי מרגש כל פעם מחדש, זה שקרן ויקימדיה מצליחה לגייס כל שנה על ידי הציבור כל כך הרבה כסף, שהגיע למצב כמו כל חברה כלכלית מצליחה, שהיא מבינה שצריך to give back, מה שנקרא. כלומר, לתת חזרה, לתרום לקהילה, והיא עושה את זה בעזרת מיזמי outreach. אנחנו אמנם במדינת ישראל, ואני דוגלת, מי שמכיר אותי, אני דוגלת בלדבר עברית. השתמשתי ב-outreach בכל זאת באנגלית, כי בעברית שחרור זאת מילה שבעיניי לא מתארת היטב את מה שאנחנו עושים, ו-outreach שהוא הרבה יותר ברור, אז we outreach, במקום in-reach שפונה לתוך הקהילה, אנחנו פונים החוצה, ואני אוהבת לחלק את המיזמים של ה-outreach לשניים בעיקר. אחד זה לחזק את החלשים, והשני לשפר את החזקים, אז בואו נראה רגע מה זה בדיוק אומר. אז לעודד את החלשים אומר שלמשל יש כל מיני פרויקטים נורא מגניבים שהקרן תומכת בהם, וגם העמותות המקומיות תומכות בהם, לחזק ויקיפדיות קטנות בשפות שפחות, יש בהם פחות אורחים, לחזק את מה שנקרא הגלובל סאוס. הגלובל סאוס, למי שלא מכיר, זה איזשהו מושג שהאום טבע, קרן ויקימדיה בחרה להשתמש בו, הוא לא כל כך סאוס, כלומר בתוך הגלובל סאוס נכנסות כל מיני מדינות, אבל אנחנו מדברים על מדינות שבהן יש תשתית טכנולוגית פחות טובה, או מדינות מתפתחות שקשה יותר, שהן פחות מדינות המערב, מה שאנחנו קוראים, ועושים כל מיני פרויקטים של שימור ידע, כמו וויקי ציטוט, וויקי קווט, שאחד מהדברים שהוא עושה זה למשל לתעד ויזואלית נשים, כל מיני ממות כאלה בכפרים נידחים באפריקה, שמספרות על התרבות שלהם ודברים מהסוג הזה. פרויקט מקסים כזה שקרה, יושב פה בקהל דרור קמיר, דרור, יפה, דרור היה שותף פה מיזם וויקי אפריקה, שיתוף פעולה בין אוניברסיטת בן גוריון לבין הקרן, ובמסגרת השיתוף פעולה הזה יצאה, בעצם שלחנו לקמרון ויקיפדיה אופליין בשפה שלהם, ואנחנו מדברים על להגיע לכפרים נידחים, כן? שאין בהם תשתית ואין בהם שום דבר, אין בהם אפילו בית ספר. תארו לכם
שמקום כזה, כפר כזה, מקבל פתאום מחשב, שיש עליו ויקיפדיה אופליין. אפילו שהיא לא אונליין והיא לא מתעדכנת, כמו שאנחנו רגילים אצלנו, מדובר פה על משהו שאחד משמעית ישנה את חייהם של, של אותם בני כפר. אז זו דוגמה לכל מיני שיתופי פעולה יפים שקורים והולכים ומתפתחים. והדבר השני שבו אני היום רוצה להתמקד, זה מה אנחנו עושים כדי לחזק את מה שחזק ממילא, ואנחנו עושים את זה בעזרת שני דברים. אחד זה קשרים עם האקדמיה וקשרים עם מוסדות גלם, כן, כן, אני יודעת שאתם עוד לא יודעים חלקכם מה זה גלם, אבל אני מבטיחה שנגיע לזה. אבל מה הדבר שמוביל אותנו הכי? אז מובילים אותנו שני דברים עיקריים. הראשון זה כמות והשני זה איכות. אנחנו רוצים, כדי שוויקיפדיה ושאר המיזמים שלנו יהיו טובים יותר, שיהיו כמה שיותר אורחים. ולכן כמות של אורחים זה דבר שחשוב לנו, כן, כן, גם נשים בתוכם. אז זה דבר אחד שאנחנו רוצים לעשות. והדבר השני שאנחנו רוצים לעשות זה להביא לוויקיפדיה, ובכלל למיזמי ויקימדיה, מידע שהוא איכותי. ובשביל זה אנחנו רוצים לשתף פעולה ולקשור קשרים עם אנשים שהם מומחים בתחומם. על אף שכמו ששמעתם פה, כל מי שעובד לפי הכללים, כל ויקיפדיה יכול לתרום, אתה לא צריך להיות מומחה בעל שם, בניגוד לאנציקלופדיות כתובות אולי, ששם רק קומץ קטן מאוד של מומחים יכול לתרום. פה כל עוד אנחנו עושים את זה לפי הכללים, אנחנו יכולים לתרום, אבל זה לא אומר שאנחנו לא רוצים את עזרתם של אותם מומחים. אז אלה שני הדברים שאני רוצה לספר לכם היום עליהם, ואני אתחיל בשיתופי הפעולה שלנו עם מוסדות החינוך וההשכלה, ואני אספר שאפשר לחלק את השיתופי פעולה האלה, את שיתופי הפעולה האלה לשני חלקים. אחד זה שיתוף פעולה חדש ומרגש שמתרקם לו עם משרד החינוך. במסגרת שיתוף הפעולה הזה אנחנו מלמדים מורים איך לערוך בוויקיפדיה. אנחנו עבדנו ספציפית עם כיתות מחוננים. מי שהזכירה את זה, אני חושבת שיעל הזכירה את זה מקודם. ואנחנו עושים כל מיני סדנאות לתלמידים בכל מיני גילאים, כמובן בכל גיל לפי הרמה שהוא יכול לקלוט. איפה תמרה? תמרה כאן עדיין? תמרה הלכה, אז תמרה וויקיפדית, כן, הילדים. תמרה, דוגמה לפעילות מקסימה שעשינו זה שיעור מקוון לתלמידים, שבו זמנית תמרה ישבה ונתנה שיעור לבערך 13,000 ילדים בו זמנית ברחבי הארץ, שהתחברו בכיתות מחשבים, וסיפרה להם קצת על ויקיפדיה. אז כיוון שהם היו ילדים קטנים, זה עדיין ברמה בסיסית, ובוא נגיד, יותר לחשוף אותם, אתם רואים פה שכתבתי חניכת הדור הבא, אז אנחנו חושפים אותם לרעיונות הכלליים שעליהם ויקיפדיה מתבססת, וזה אומר מודעות לשיתוף, לאו דווקא למחקר בגיל הזה, אבל מודעות לשיתוף מידע, מודעות בכלל למה זה מידע חופשי, מה זה זכויות יוצרים, שיש כזה דבר זכויות יוצרים, ואנחנו עכשיו רוצים לעשות את זה בעזרת שיתוף הפעולה עם משרד החינוך, כבר מגיל צעיר, ולאט לאט ללוות את התלמידים בבית הספר, ככל שהם גדלים, עד התיכון שבו אנחנו יכולים כבר להתחיל לעודד אותם, לכתוב ממש ערכים. אז אתם יכולים לראות פה סדנת עריכה שעשינו לכיתת המחוננים של בית ספר לאובק, לתלמידי כיתה י' שהגיעו ליום מיוחד שעשינו בספרייה הלאומית, ולימדנו אותם לערוך, ואני מאוד שמחה להגיד שזאת חוויה מיוחדת גם בשביל התלמידים וגם גם בשביל ויקיפדים שעושים את זה, זה בטוח, אבל חלק הדבר היפה הוא שחלק מהוויקיפדים האלה באמת נשארים בקהילה. כלומר, הסתבר לנו לאור כל ההדרכות שאנחנו עושים בכל מיני מקומות ולכל מיני גילאים, שכיתות מחוננים הם קהל יעד נהדר. והרבה נשים, הרבה נערות צעירות נשארות דווקא, שזה נתון משמח מאוד. והצד השני של המטבע הוא כמובן שיתוף פעולה עם האקדמיה, והזכירו את זה כבר כאן לפני, אז אני לא אתעכב על זה יותר מדי. יש שגרירי קמפוס, הנה יושבת כאן חנה, תרים יד, חנה ש... מריצה שיתוף פעולה עם אוניברסיטת חיפה כבר כמה זמן, כתיבת ערכים כמטלה אקדמית זה משהו שקורה, ויש לציין, קורה לא רק בארץ, אלא זה משהו שהוא כלל עולמי. יש לנו, תכף אני אראה לכם דוגמה אפילו, יש כל מיני שיתופי פעולה שלא חושבים עליהם, אפילו בהקשרים מדעיים פרופר, כלומר, והנה דוגמה יפה, הסרטון החביב הזה, שמעניין אם זה יפעל לי, רגע, הוא לא רוצה לפעול. לא, לא.
טוב, זה סרטון חביב שמשום מה מסרב עכשיו לשתף איתי פעולה, אבל את הסרטון הזה יצרו סטודנטים במסגרת קורס בהקשר של מטלה אקדמית, אז יש כל מיני שיתופי פעולה, כולל פרויקט ויקימד, ויקי רפואה, כמו שאנחנו מכירים אותו בארץ, אם כי ויקי רפואה בארץ זה פרויקט נפרד, אבל זה מה שאנחנו רוצים לעשות גם בוויקיפדיה העברית. אז יש דברים לחלוטין אקדמיים פרופר מדעיים, ופה אתם רואים שאנחנו באמת קהילה בינלאומית, זה צילום ממש עכשיו מאפריל האחרון, כנס ויקי בחינוך שהיה עכשיו במילאנו, אני צילמתי את התמונה, גם אני הייתי שם, ו... כן, כן. כן, חיפשתם אותי, אבל אני זו שצילמה את התמונה. אז פגשנו פה אנשים ממש מכל העולם שעושים כאלה דברים, ודיברנו על איך לעשות את זה טוב יותר. והנה הרגע שלא חיכינו. אני רוצה לספר לכם קצת על גלאם. אז מה זה בעצם גלאם? גלאם זה ראשי תיבות של גלריות, ספריות, ארכיונים ומוזיאונים בעברית. חוץ מזה שזו הזדמנות מצוינת תמיד להראות תמונה של דיוויד באוי במצגת שלי. והדבר הראשון שאני אומרת, שיתופי פעולה עם האקדמיה או עם מוסדות תרבות, זה לא משנה איזה עין או אח, זה האם זה בכלל יכול לעבוד. מדובר על שני דברים כל כך שונים, מהותית אחד מהשני, שהרבה אנשים לא בטוחים שזה יכול לקרות. אבל אני שמחה לספר שיש איזושהי מחויבות הדדית לשיתוף פעולה, כל אחד תורם את הצד שלו, המומחים תורמים את שלהם, ואנחנו עושים את שלנו כדי, בסופו של דבר, שמשתמש, אני, אתם, כל העולם, יוכל להיות ידע זמין וטוב שנגיש עבורו. אז יש כל מיני דרכים לשתף פעולה, ואחת הדרכים לעשות את זה, זה דרך תוכניות או פרויקטים כאלה קטנים של ויקיפד בית, ואני מאוד שמחה להגיד שיש לנו פה שלושה ויקיפדי בית באולם. יאיר תרים יד שהיה, כן, יאיר שהיה, ויקיפדיה בית הראשון שלנו במוזיאון ישראל, יש לנו כאן את לירון, שהיה ויקיפדיה בית שלנו באוניברסיטת חיפה, בספרייה האקדמית של אוניברסיטת חיפה, ודרור שנעלם, הנה, הוא חזר, דרור חזר, ודרור שהולך להיות עכשיו ויקיפדיה בית בספרייה הלאומית, בסשן השני שלנו איתם, כי כבר היה לנו פרויקט אחד איתם, ממש בקרוב הוא מתחיל. אחד הדברים שאנחנו עושים, רגע, עוד לא. אז אחד הדברים שאנחנו עושים דרך המיזמים האלה, והסיבה שאני פה מספרת לכם עליהם בהקשר של יום נשים, זה שגלאם ואקדמיה זה אחת הפלטפורמות, אם לא הפלטפורמה העיקרית היום, שוויקימדיה ישראל עובדת איתה כדי לשתף בכלל את הציבור וספציפית נשים במיזמים שלהם. וזה הזמן להגיד בסוגריים שאנחנו מבינים היום היטב שכתיבת ערך מתחילתו ועד סופו היא לאו דווקא הדרך היחידה לתרום לוויקיפדיה או למיזמי ויקי בכלל. אז אחד הדברים שאנחנו תמיד מעודדים זה, או מסבירים בסדנאות שלנו ובהרצאות שאנחנו נותנים, זה שיש כל מיני צורות לתרום, ולמשל בעלי התמונות ברישיון חופשי, למשל בתיקונים, כל אחד מוצא לו את הדרך שנוחה לו, ואני חושבת שהפתיחה הזאת שלנו כקהילה, עצם העובדה שאנחנו פותחים את הדלת לציבור הרחב ומציעים כל מיני אופציות לתרום, מאוד מאוד עוזרת לנשים למצוא את המקום שלהם ולהישאר. אני זאת אגב דוגמה מצוינת לזה, אני באתי בתור ויקימדית מההתחלה, כמובן שאני יודעת לערוך בוויקיפדיה, אני עורכת מדי פעם בוויקיפדיה, אבל מהות הפעילות שלי היא דווקא בתור ויקימדית, וזה מצוין, יש לזה מקום. אז כמו שאני עושה את זה, אני מעודדת עוד נשים לעשות את זה, ואנחנו עושים את זה הרבה מאוד בגלאם, והפלטפורמה הזאת של משהו יותר נגיש ומשהו יותר אישי, סדנאות של אחד על אחד או אחד על שניים, כשרואים ופוגשים את האנשים, ההיסטוריה מלמדת אותנו והניסיון מלמד אותנו שזה עוזר יותר לנשים להישאר. נוח להן יותר כשהן יודעות מול מי הן עובדות, שמכירות את הקהילה. נשים אוהבות קהילה, אז זאת אחת הסיבות שהן תורמות הרבה יותר לפייסבוק מאשר לוויקיפדיה, כי פייסבוק יותר שקוף מהבחינה הזאת. ואגב, פייסבוק ובכלל מדיה חברתית, זו עוד פלטפורמה שאנחנו משתמשים בה היום כדי להביא נשים לתוך ויקיפדיה. אנחנו בעד שיתופי פעולה כמה שיותר. אז התחלתי לספר לכם קצת על גלאם, ואתם רואים פה בשקף כל מיני דברים. חלק ממה שאנחנו עושים במיזמים האלה זה לא רק לפתוח אותם לציבור הרחב,
דרך אירועים כמו נגיד סיור מאחורי הקלעים במוזיאון או סדנת עריכה ומרתון בספרייה הלאומית, שזה סוג הדברים שאנחנו עושים, אלא גם אנחנו פונים פנימה לתוך המומחים שנמצאים בתוך המוסדות עצמם. כלומר, אם אנחנו עושים שיתוף פעולה עם מוזיאון ישראל או עם הספרייה הלאומית או עם איזה גוף שזה לא יהיה, אנחנו נלמד את האוצרים ואת המידענים ואת הספרנים לערוך, כי הם אלה שהחומר נגיש להם. אז זה סוג הדברים שאנחנו עושים. והנה קצת דוגמאות לסיפורי הצלחה, כי שוב, זה משהו שהוא קורה בכל העולם. אז סתם כדי לבדוק את הערנות שלכם, מי פה מזהה את המקום שבמרכז? מישהו? מישהו? אני לא רוצה להגיד. מישהו מזהה? כן, לירון? נכון, אנחנו רואים פה את הלובר, ומצד שמאל אנחנו רואים פה את הבריטיש מיוזיאם, ששם היה בעצם פרויקט ויקיפד הבית הראשון, כך זה התחיל, ובאמת הרבה מוסדות מכל העולם, מוסדות רציניים שמשתפים פעולה, גם הרבה מאוד ספריות, כמו שאתם רואים, כולל הספרייה הלאומית שלנו בישראל, כולל, סליחה? נכון, היום גם ה-Library of Congress, וגם ארכיונים בכל העולם תורמים לנו כל מיני פריטי מדיה ועוזרים לנו לשפר ערכים. וזה הזמן להגיד שגלם הוא כבר מזמן לא רק גלריות, ספריות, ארכיונים ומוזיאונים, אלא זה שם כללי, זה מטריה כללית כזאת של כל מיני שיתופי פעולה עם כל מיני מוסדות. אז אתם יכולים לראות פה, אני חושבת, אחד השלטים הכי מגניבים, העיר הוויקיפדית הראשונה, כן? ברוכים הבאים למונמאוס, עיר בווילס שהפכה להיות כולה וויקיפדית, יש בה קודק QR חמודים כאלה, שמקשרים בכל העיר לערכים על ויקיפדיה, פרויקט מקסים, יש כאן את Wikilabs Monuments, אתם תשמעו עוד מעט את דרור מדבר על זה, Wikilabs זה Public Art, שתכף אליסון תזכיר, וגם יש לנו גלם סיינס, כלומר שיתופי פעולה עם גני חיות, גנים בוטניים, מוזיאוני טבע וכולי וכולי. והדבר החשוב, כמו שאמרתי, זו תנועה בינלאומית, כך שזה נורא מגניב. הראה לכם גם צילום מאפריל האחרון, שוב אני לא בתמונה כי אני מצלמת אותה. זה כנס גלם שהיה עכשיו, אתם יכולים לראות פה גלמרים מכל העולם, בלונדון, בספרייה הבריטית שערכה אותנו, ויש כאן גם אנשי גלם מתוך הקהילה שלנו וגם אנשי מוסדות גלם, כלומר אנשים שבאו מתוך מוסדות וכולם ביחד ישבו כדי לראות איך אפשר לשתף פעולה ולהנגיש ידע לטובת הציבור יחד. אז זו תנועה בינלאומית, וישראל כאמור כבר הצטרפה מזמן לחגיגה, אז אתם יכולים לראות את חודשון הגלם הבינלאומי שלנו, ויש לנו כאן גם ריפורט מישראל על הפעילות שלנו. הזכרנו פה את דאגלס, שהייתה פה בבוקר ועשה כל מיני דברים מגניבים בעיצוב, אז היא זאת שעשתה לנו את הלוגו החמוד של גלם ישראל, זה הזמן להגיד לה תודה. ואתם רואים פה את פורטל הגלם שלנו בוויקיפדיה העברית, חלק ממנו לפחות, וכאמור, יש לנו אתגרים מיוחדים, כי אנחנו קהילה מאוד מאוד קטנה של אורחים, ואחד מהדברים שאנחנו רוצים לעשות זה ליצור מודעות גלם בציבור הרחב, ובכלל לשתף פעולה עם עוד ועוד מוסדות. אז זה הזמן, אתם רואים פה את דף הבית שלנו של, דף הבית אם אפשר לקרוא לזה, דף הפרויקט שלנו בתוך ויקיפדיה העברית של שיתוף הפעולה עם מוזיאון ישראל. אני רוצה בהזדמנות הזאת להזמין את אליסון קופיצקי, דוקטור אליסון קופיצקי ממוזיאון ישראל, לספר לכם קצת על הפרויקט ואז אני אחזור להרצאה שלי. אז אליסון בבקשה. אז כל המסכים שלי באנגלית, אני ארצה בעברית. אם תמצאו שגיאות, אז אני מצטערת. גם לאור השעה, זה קצת מאוחר לי כבר לדבר בעברית, ככל שהיום מתרחק. אני רוצה פה להראות לכם כמה מסכים. התוכנה היא פרזי, למי ששאלה מה זה, וזה קצת עושה סחרחורת, אז אני מצטערת מראש. אבל הנושא שלנו הוא באמת, כמו שאני הציגה, זה פרויקט באמת מוצלח שאנחנו עדיין באמצע, אני לא רואה סוף.
ואנחנו ממש רק טוב יוצא מהקשר עם ווקפדיה. אז דבר ראשון, מי אני? אני מנהלת את מחשוב האוספים של מוזיאון ישראל, אבל יש פינת חן שנקרא מרכז מידע לאמנות ישראלית, והפוקוס שלנו עם הקשר שלנו עם ווקפדיה התחילה שם. אז המרכז מידע לאמנות ישראלית, יש לה 12,000 אומנים ישראלים שהיא מקטלגת, מתעדת, זה דבר חי, יש תיקים פיזית ויש גם חומר וירטואלי. וכל החומר הזה אפשר לראות, בוא לא נגיד את כל, הרבה מהחומר הזה אפשר לראות באתר של המרכז מידע. יש לנו כרגע באתר מתוך ה-12,000, 5,800 אומנים, וחשבתי, בגלל שהנושא שלנו מנשים, להסתכל על אומנית אחת, סיגלית לנדאו. אז באתר של מוזיאון ישראל אפשר לראות גם את היצירות וגם ביוגרפיה של אומנית, היא אחד מ-12,000. בנוסף למידע אודות האומנים, יש לנו גם מאמרים, קטעי עיתונות, וידאו, וכולי. הכל סביב, לא רק האוסף של המוזיאון, אלא בכלל מה שקורה בעולם באומנות ישראלית. זה שאנחנו יושבים בתוך מוזיאון ישראל, זה פלוס גדול, יש לנו אוסף מאוד יפה, וההתייחסות שלנו בפרויקט הראשון שעשינו, זה ל-50 אומנים של תצוגת קבע, כשסיגלית לנדאו היא אחד מהם. השלב הראשון היה לבדוק את הסטנדרטים של מחשוב תיקי אומן. תיק אומן, יש לו הגדרה, כמו שראיתם באחד השקופיות שאני הראתה, יש תיק אומן, לדוגמה בארצות הברית, בספרייה הלאומית, ויש עוד בסמסוניין, ויש עוד במקומות אחרים סך הכל. יש 300 חברים באיגוד מומחיות שלו הוא סטנדרטיזציה של קטלוג תיקי אומן. אז התחלנו שם, סטנדרטים. אחרי זה בחנו את הנושא, איפה ואיך אנחנו נחלק את המידע שיש לנו במרכז מידע עם אתר ויקופדיה. באתר של ויקופדיה באנגלית, כשהתחלנו היה 113 אומנים ישראלים, היום יש 157 אחרי שסיימנו את הפרויקט. כל אומן ואומן יש לו גם ביוגרפיה שהיה אצלנו מתועד במרכז מידע, אבל גם יש עכשיו איזשהו פידבק מהקהל, כולל האומן עצמו, ולכן אחרי המעשה אני יכולה להראות לכם לדוגמה את העמוד של סיגלית לנדאו. גם היא הייתה שותפה, היא מסרה לנו את התמונה, גם אנחנו כמרכז מידע העברנו מידע, וסך הכל יצא ערך מאוד יפה, והחומר ש... נספג או נקלט ועבר איזושהי תקופה של עיבוד בתוך החממה של ויקופדיה, אחר כך עבר בחזרה למאגר מידע של המרכז מידע, וכמו שאתם רואים פה בצד שמאל, האתר של המוזיאון בתחילת הפרויקט, אפשר כבר לראות אחרי שנה שהאתר כבר נראה אחרת והמידע התאשר. אז כל התקופה של הפרויקט הזה נערך כשנה, ואנחנו למדנו המון המון לקחים. אני אעבור, סליחה שאני עושה לכם סחרחורת, ליעדים. עכשיו, היעד הראשון, כן, הוא לתת לאנשים לדעת על המרכז מידע ועל אומנות ישראלית בפרט. ומה שראינו שהיה ממש מעניין זה שבתוך שנה 120,000 אנשים הגיעו לאתר של מוזיאון ישראל נקודה בפינה של המרכז מידע לאמנות ישראלית, כש-55,000 הגיעו דרך גוגל ו-10,000 הגיעו דרך ויקיפדיה רק בגלל הפרויקט הזה, שזה ממש משהו מאוד מרשים. זה שהעלינו את החומר באנגלית ובעברית היה התחלה מבחינת ויקיפדים, בגלל שיש אפשרות לתרגם, ובאמת ככה נעשה. יש לנו מתוך ה-53 ערכים שאנחנו העלינו באנגלית ובעברית, עברו תרגום לגרמנית, להולנדית, לסינית, לרוסית וכולי, כולל סוהילי. אז אפשר באמת לראות משהו נורא נורא יפה, אבל בואו נתרכז על הנושא שלנו. הנושא שלנו הוא נשים. והמרכז מידע בנוי מהרבה מאוד מתנדבות, כשעברו לגיל פרישה ובאו אלינו, אנחנו פה מסתכלים על שני נשים, שהן עורכות
שלנו, כשמדובר על ויקיפדיה, אחד הדברים הכי קשים כרגע זה להישאר אקטואלי. אז אנחנו עושים את זה בעזרת ה-watch list, ואנחנו מתבוננים על האומנים שלנו, רואים אם יש שינויים, ומבקשים מהמתנדבות שלנו להתכן אצלנו את הערכים לאור השינויים שמתבצעים באתר. באישור יאיר, הוויקיפד בית שלנו, אני אדלג על הצנות האלו, בגלל שהנושא שלנו כרגע, ואני רוצה רק בתוך 10 דקות להסביר לכם הרבה, אבל לא היינו יכולים בלי ההתחלה שיאיר תרם בעניין ויקיפד הבית. אבל מה שכן, אחרי שחווינו את החודשיים עם ויקיפד בית, אנחנו עכשיו הגענו למצב שאנחנו עצמאים יותר, ושוב אני חוזרת לנושא של מי הקהל שעובד איתנו במרכז מידע. אז יש לנו בנות שירות לאומי, ויש לנו סטאג'ריות שמגיעות מרחבי העולם. אז אם אנחנו פה מסתכלים, יש לנו פה בחורה שהגיעה אלינו מהונג קונג, אנחנו בשיתוף פעולה עם האוניברסיטה בהונג קונג, מגיעים בקיץ, בחורות, יש לנו, דווקא בחור גם בקיץ, אבל עד עכשיו היו בחורות, יש לנו נשים שבאוניברסיטה יש להם את התקופת הקיץ לעבור כסטאג'ריות, ולאט לאט לימדנו אותם לעבור בויקיפדיה. בנוסף יש לנו שירות לאומי ומתנדבות, ופה אנחנו רואים זוג מאוד נחמד שעבדו ביחד על 800 סרטים, אנחנו כרגע מעלים אותם ליוטיוב, ויהיה לנו, אני מקווה באיזשהו שלב, כשהכל יהיו מאושר, גם לינקים וויקיפדיה. יש לנו מתרגמת בית, אנחנו מסתכלים פה על סוזן לייזינגר, שהיא עשתה תרגום של חלק מהערכים שיאיר כתב בעברית, ויש לנו אחד שהוא באמת הערך הראשי שלנו כרגע, מה זה אומנות ישראלית, Visual Art in Israel, וזה מתורגם לאנגלית, ויש לו כ-700 הכנסות? כניסות בחודש בממוצע, שזה מאוד מאוד יפה. רציתי פה לעצור לדקה ולספר לכם קצת על ברברה. ברברה היא לא יוצאת דופן בזה שכל המתנדבות שלנו מגיעים מרקע של ספרנויות. ספרניות? שבחיים שלהם הם התחילו כספרניות. יש לה איזושהי נגישות נורא נחמדה למחשבים, והיא ביקשתי ממנה לספר קצת על החוויה הזו של להיות ויקיפד. אני מקווה שיש פה קול. לא, אין. אוקיי, אז מישהו רוצה לעזור לי עם הצד הטכני? כן. רגע, אני רואה. כן, אוקיי. אני... בואו ננסה לחזור לזה, נראה אם אני אצליח. שנייה. אתם שומעים עכשיו? My name is Barbara. I'm a Canadian. I'm working at the Israel Museum. And I was very, very pleased to be asked to join Wikipedia because I've been told that the information is not always accurate. And I want to help make it accurate. אוקיי, אז ברברה באמת היא אחד מהצוות שלנו של המתנדבות, שנייה, והיא כותבת ויקיפד, היא עזרה לנו להעלות תמונות, היא עזרה לנו לעשות עריכה, ואני יכולה להגיד אם מישהו פה דיבר על איזשהו עניינים טכניים, עם כל מיני דבר, אני חושבת שכל הצוות שעסק בפרויקט הצליח. עכשיו, איך ומה? ופה אני חושבת ששני באמת העלתה את הנושא. באמת, הרבה אנשים היום דיברו על זה שיש בעיה. זה תופעה, יש חוסר של נשים. אחד הפתרונות הוא באמת להכין כלי, ואני עכשיו פונה לחדר הזה. אני מבקשת מכם כלי להקל על המשתמשים, בגלל שבאמת יש נשים, לא רק נשים, בטח גם גברים, שקשה להם עם מחשבים, לא נוח להם, והכלי שכרגע קיים לא נוח. עכשיו, אני פיתחתי בשביל הניסיון שלנו, בשביל העבודה שלנו, פיתחתי טמפלייטס בוורד שעזר לנו, עוד מעט, שעזר לנו לקדם את הנושא הזה. אני אשמח לעבוד עם מישהו על פתרון, אני חושבת שיש... אוקיי, אני אשמח לראות את זה וגם לנסות את זה אצלנו, לראות אם יש לנו חוות דעת, אבל בגדול אני יכולה להגיד שזה עזר, אני שלא דוברת סינית, הצלחתי להקים טמפלייט בסינית, באנגלית ובעברית, ועל סמך זה העריכה נעשתה.
אני רוצה לסיים בזה שיש לנו, מישהו דיבר על חמימות של החברה, וויקופד, ואני רוצה להגיד שבאמת הקמנו איזושהי חברה פנימית שלנו, איזשהו קומיוניטי, גם בזה שפתחנו את המוזיאון לסיורים מאחורי הקלעים, אבל גם לאחרונה בשיתוף פעולה עם Wiki Loves Monuments ו-Wiki Loves Public Art, שהסתיים לפני יומיים. אז אנחנו פה רואים תמונות של הפרויקטים האלו, שסך הכל באמת החוויה הייתה מאוד חיובית, אנחנו שמחים לראות גם את הקהילה משתף פעולה בעניין קטלוג של אמנות ישראלית, וגם את התגובות של הקהל שמשתפים פעולה איתנו. הכנסים שאנחנו מספרים את הסיפור הזה הם רבים, אני העברתי כמה הרצאות בנושא, ואני באמת רוצה לקחת את הדקה הזאת להודות לגברים. קראתי את זה באנגלית, Knights in Shining Armor, תמיד תמיד אני עושה פוקוס פה על אנשים, אבל יש המון גברים מאחורי הקלעים, ובלי העזרה של כל האנשים, גם בוויקופדיה וגם במוזיאון שנתנו לנו גב, לא היינו יכולים להצליח. תודה רבה. אז תודה רבה לאליסון ממוזיאון ישראל. אני אמשיך קצת במצגת שלי, אין לנו עוד הרבה, אבל היה לי חשוב שתקבלו טעימה אמיתית של מה זה גלם ומה עושים במסגרת שיתוף פעולה כזה. אז חוץ מללמד את אנשי המוזיאון לערוך, למשל כשעשינו את הפרויקט הזה, אז יגאל צלמונה שהיה בזמנו האוצר הראשי של המוזיאון למד לערוך בוויקיפדיה, אז אני לא אגיד לכם שהוא כתב ערכים מההתחלה ועד הסוף, לא, אבל הוא בהחלט עשה תיקון של ערכים ועשה שפצור, וזה אחד הדברים שאנחנו תמיד שואפים לעשות אותו. אז קצת על מה השגנו. אליסון דיברה די הרבה על הדברים האלה, אז אני רוצה להתקדם הלאה ולספר לכם שגם בספרייה הלאומית יש לנו פיילוט שכבר נעשה, שם היה לנו ויקיפד בית חצי שנה, אנחנו עכשיו לקראת חצי שנה נוספת שם בספרייה הלאומית, וגם עם מוזיאון ישראל אנחנו במגעים כדי להרחיב את שיתוף הפעולה, כך שזה מאוד משמח. אחד הדברים, אפרופו קהילה ונשים, אחד הדברים שמיד עלו כשהתחלנו לעשות גלם בארץ וגם שיתופי פעולה עם האקדמיה, היה שאנחנו צריכים איזושהי פלטפורמה טיפה יותר נוכל לתקשר עם הציבור, כדי לאפשר לעוד נשים ובכלל למשתתפים להגיע, ולכן מאז פתחנו אימייל של גלם, ויש לנו, כמו שאליסון אמרה, התפתחה לאט לאט קומיוניטי, יש לנו ממש קהילת גלם בארץ, אנשים עוזרים בכל מיני צורות ובאים לכל מיני אירועים שאנחנו עושים, והדבר הזה לא היה קורה בלי הניסיון הזה, זאת אומרת לאט לאט למדנו מה צריך כדי, מה נשים צריכות ומה אנשים מהציבור צריכים כדי לעבוד בוויקיפדיה או כדי להיכנס לקהילה הזאת, גם אם הם מגיעים בהתחלה דרך גלם, הם אחר כך לאט לאט נכנסים, זה מאפשר להם איזושהי דלת פתיחה, מקום להיכנס ממנו פנימה וכל אחד לתרום בצורה שלו. היה לנו פרויקט כמו שסיפרתי, גם בספרייה האקדמית של אוניברסיטת חיפה, זה פרויקט של אירון היה אחראי אליו, הוא היה חצי שנה שם בספרייה, וגם שם עשינו כמה דברים נחמדים, וזה הזמן לתת לכם עוד דוגמה חיה, אתם רואים שיש לנו עוד כל מיני מיזמים נוספים, אחד מהם היה תחרות, מישהי כאן הזכירה אולי לעשות תחרויות כדי לעודד את הקהילה, אז הנה עשינו, ויש תחרות מקסימה שנקראת ויקיפדיה אוהבת אתרי מורשת, בזכותה, דרור יספר עליה קצת, ואני רק אגיד שבזכות הפרויקט הזה יצרנו קשר עם המועצה לשימור אתרים, שעכשיו יש איתה ממש שיתוף פעולה כגוף, ואנחנו עובדים על פיתוח קשרים בכלל עם כל מיני מוסדות גלם אחרים בארץ וגם עם מוסדות אקדמיים נוספים, וכמו שאני אומרת, השמיים הם הגבול, אז הכל תלוי בסופו של דבר באנשים, בקהילה, וזה הזמן להזמין את כל מי שזה מעניין אותו לבוא ולעזור ולהצטרף. תמיד יש לכל אחד את הדרך שלו לתרום ולעזור, זה לא רק כתיבה בוויקיפדיה, אז כולכם מוזמנים, ובשלב הזה אני אפנה את הבמה תודה לכם על ההקשבה, ואני אפנה את הבמה לדרור שיספר לכם על וויקי, וויקי loves monuments, ויקיפדיה אוהבת אתרי מורשת.